שעתיים וחצי ארוכות מאוד של שידור חי הגיעו אתמול לסיומן, ולמרות התקווה שלה, המנטורית מירי מסיקה נאלצה להיפרד מספיר עמר. הייתה לי חוויה טובה, הייתה לי חוויה מעולה. וזהו, זה מה שיש לי להגיד. אני חושבת ש... חושבת שמה שצריך לקרות קורה, ואני בסדר לגמרי עם זה. לפני שהמצלמה נדלקת, הקהל מתחמם, המסדרונות עמוסים באורחים ובאנשי הפקה, ולמנטורים עושים טאצ'אפים אחרונים. גם שלומית מלכה מתכוננת, בזמן שאיש חשוב מאוד הגיע לבקר אותה. הייתי פה את יהודה? כל כמה זמן הוא מגיע לבקר אותך? האמת, מאז הלייבים, זו הפעם הראשונה שהגיע. וזה מרגיע יותר או מלחיץ יותר? הכי מרגיע. מרגיע. בטח שמרגיע. מי מהמתמודדים ככה תפס אותה? חוץ מכמובן ניצן, שגרמה לכולם להזיל דמעה ולך אפילו דמעותיים. מה זה דמעותיים? רבע שעה בכיתי בשידור חי. מה בוכה? זה כל כך ריגש אותי, זה באמת... אפילו דרי היה בוכה, גם דרי היה בוכה. זה באמת לא קשור לתוכנית, זה לא קשור לעולם הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו שחשוב. וואו, האמת שכולם טובים, זה כבר שלב כזה שכולם באמת טובים, כל אחד במיוחד בקטע שלו. ספר לי איך אתה מסכם את העונה עד כה. עונה מדהימה. אני חושב שאחת העונות היותר טובות שהיו לנו, גם הרכב המנטורים, גם שלומית וגם המתמודדים, שלדעתי ברמה גבוהה מאוד. נכון שמיכאל נראה רגוע? זה רק כי אביב גפן טס להופיע באירופה. לאות אבל שאביב לא כאן ונורא עצוב לי. דבר ראשון, יש פה איזושהי שמחה כללית שאביב לא נמצא. כאילו, כולם רגועים פתאום, וזה, הכל סבבה. זה הולך להיות שואו. על מלאכת השואו הופקדה ריטה, שנכנסה לכיסא של אביב. אני מתרגשת, נראה לי, יותר מהמתמודדים עצמם. קודם כל, אני חולה על ריטה, ואביב זה באמת סיפור קשה. אני מתגעגעת אליו כבר, מתוקי. לא, אבל ריטה, מה? חתיכת דבר. כן, היא בטוח יותר יפה מאביב, זה בטוח. יש כאילו בטוח איזה דיבה כזאת. גם אביב היה מעריץ שלה, שנינו היינו מעריצים שלה. ברור, בטח, ברור. אז אני מרגישה היום כזה כמו גרופי בעצמי. כגרופית של ריטה, מירי הגשימה אתמול חלום כשביצע נאמבר עם האלילה שלה, מה שהוביל לרגע השיא של הערב. אלוהים את הריח שלא הרי. מירי, איך היה להתנשק עם ריטה? חלום. אולי משחזר את זה שוב. אני לא יכולה לדבר על זה. מי שהכי נהנה מכל הסיפור הוא כנראה שלומי שבת. שלומי, שיאו של הערב זה לגמרי הנשיקה של מירי ושל ריטה, מה דעתך? וואי, זו פעם ראשונה שאני מקנא. על הכל פעם אני פוגש את ריטה ואת מירי, ותמיד הם מנשקות אותי בלחיים, כאילו אני אח של אבא שלהם. במי קינאת יותר, בריטה או במירי? אני מאחר ואני אוהב נשים, אז בשתיהן.